זה הכבוד. מה זה כבוד? זה כבוד. במהרה בימינו ההיכרות היא אצלי בבית, אני לא רוצה שתחכה לי. בעזרת השם. אתם תראו. שלום. הוא ליבו שלי איתה. בבקשה, בבקשה ברוך. מתעסק דבר. אל תקטן שזה נצא אף פעם, אני איך אפשר לשבת על זה. כי אני יש לו כזה חשוב. באמת? כן, אני מתכוון לזה. אני בדיוק יש מקום של 3 כיסאות. טוב, יש לכולם, וכך גם אתה צדיק. שם יש דפים, תיקח לך. טוב, זה פרשה של ברכות. ובפרשה הזאת של הברכות מופיע גם הברכה שהקדוש ברוך הוא נתן ליצחק, גם הברכה שיצחק נתן ליעקב בנו. אבל יש משהו שונה בברכות שמופיעות בפרשה הזאת לגבי ברכות שמופיעות במקומות אחרים. כתוב בפרשה, הברכה שיצחק נתן ליעקב בנו, וייתן לך אלוקים מטל השמיים ומשמני הארץ ובוא. ידוע הדיוק, השאלה בזה, במאמרי החסידות. הרי כל הברכות הן משם הוויה. י' כ' ו' כ'. כל הברכות, למה? שם אלוקים הוא מידת הדין והצמצום. אז לא נותנים ברכה במידת הדין והצמצום. השם אלוקים הוא השם שמבטא את מידת הצמצום, ההגבלה. שם י' כ' ו' כ', היה עובר ויהיה כאחד, זה דבר שפורץ לו. אז כל הברכות שמופיעות הם עם שם הוויה. למה כתוב כאן וייתן לך אלוקים? הברכה של יצחק ויעקב. וכמו ברכת כהנים. זה מה שאנחנו שומעים כל יום, בכל ג' הפסוקים, 3 הפסוקים, יברכך השם, י' כ' ו' כ'. יאר שם, יישא השם, י' כ' ו' כ'. אנחנו רואים שכשנותנים ברכה, במיוחד ברכה ברכת כהנים, הברכות הן משם י' כ' ו' כ', ולא משם אלוקים. כמו ברכת כהנים שבכל ג' הפסוקים יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונך, יישא השם פניו אליך ויעשה לך שלום. מופיע שם השם, שם י' כ' ו' כ'. ובברכה הזאת שעכשיו קראנו כאן בהתחלה, וייתן לך אלוקים, כן? מה שאומר יצחק ליעקב, אומר וייתן לך האלוקים. ואין דבר הרי כזה, במקרה או פה ושם. יש סיבה עמוקה ואנחנו רוצים לדעת מה מסתתר מאחרי העניין הזה, שגם הקדוש ברוך הוא ברך את יצחק בשם אלוקים, וגם יצחק ברך את יעקב עם שם אלוקים במקום עם שם הוויה, שזה השם של החסד, של ההתפשטות, של המסירה, של הנתינה, כן? ודווקא התבטא אליו בשם שמורה על הצמצום ועל ההגבלה. יש להוסיף, אומר הרבי, שהדיוק הזה, שלגבי הברכה נזכר שם אלוקים, הוא גם בברכה הראשונה שמתברך יצחק אחרי מות אברהם. לא רק יצחק ברך ככה עם שם אלוקים את הבן שלו את יעקב, אלא גם כשהקדוש ברוך הוא ברך את יצחק אחרי שאברהם נפטר, גם ברך אותו עם שם אלוקים.
כמו שכתוב, ויברך אלוקים את יצחק בנו. אנחנו רוצים להבין מה שורש העניין ומה מסתתר מאחרי העניין ומדוע דווקא כך. ובכל הברכות שברך הקדוש ברוך הוא את אברהם, וגם הברכות שברך את יצחק שלאחרי זה, כי יש עוד ברכות בפרשיות שאנחנו קוראים עכשיו, וראה שהקדוש ברוך הוא ברך את יצחק, מופיע שם י' כ' ו' כ', ולא שם אלוקים. נאמר שם הווי, ובזה משמע שהברכה הראשונה שברך הקדוש ברוך הוא את יצחק, כן? שנאמר בה ויברך אלוקים, וגם הברכה שברך יצחק את יעקב, כמו שאנחנו קראנו עכשיו, וייתן לך אלוקים, שייכות זו לזו. שתי הברכות שייכות זו לזו, ואנחנו רוצים לדעת מה השייכות, רוצים לדעת מה הקשר בין שתי הברכות, ועל זה הרב הולך לדבר במאמר הזה. זה עד כאן מובן? כן? בסדר. אומר הרב יש לומר נקודת הבירור בזה, על פי המבואר בסידור עם דח, סידור עם דח, דח זה דברי אלוקים חיים, ראשי תיבות. הסידור שכתב אדמו"ר הזקן, זה למעשה סידור תהילת השם, שאנחנו מתפללים בו. פירוש המילה. הסידור שכתב אדמו"ר הזקן זה סידור לא רק התפילה, נוסח התפילה, אלא עם דח, סידור עם דברי אלוקים חיים. יש שם, זה משובץ, מכל הכיוונים, הסברים בחסידות על מה שאנחנו מתפללים. קוראים לזה סידור עם דח, סידור עם דברי אלוקים חיים. בסידורים שאנחנו מתפללים יש כמה הערות למטה לפעמים, או הסברים לגבי התפילה, אבל סידור עם דח זה סידור עבה וכבד מבחינה רוחנית, והוא מפרש למעשה את כל סדר התפילות. זה אומר לנו כדי להבין את התשובה לשאלה ששאל לנו למה שם אלוקים וגם בברכה של יצחק אלוקים, אז הוא אומר ששמה בסידור עם דף בשאר התקיעות הוא כותב משהו מאוד מפתיע, שההשפעה הנמשכת מהגבורות היא גדולה יותר מההשפעה הנמשכת מהחסדים. זה משהו מפתיע. חסד זה מידת הנתינה וההתפשטות. גבורות זה מידת הצמצום וההגבלה. זה אנחנו יודעים, כן? וחסד זה תמיד מצד ימין, כי למעשה כל הספירות, אני אראה לכם כמו שכל הסדר של הספירות, כן, של העולמות, הוא בסדר של משולשים. ימין, שמאל ואמצע. חסד זה כמו שאתם רואים את זה, חסד צד ימין. או נתחיל אפילו, בסדר, חסד, גבורה, תפארת. נצח, עוד, יסוד. מתחת לכל מלכות. צד ימין הוא צד הנתינה, כמו שבן אדם נותן. צד שמאל זה גם אצל הבן אדם, צד של הגבלה. אני רוצה לדחוף משהו, אבל אני רוצה שהוא לא ייפול, אז עם זה אני דוחף, הנתינה, ועם זה אני מגביל, עם השמאל, כן? זה אומר לנו משהו מאוד מעניין. שכל הברכות, ההשפעות שנמשכות מהגבורה, מצד השמאל, מצד הצמצום, מצד ההגבלה, ההשפעה משם גדולה יותר מההשפעה שנמשכת מהחסדים. איך זה יכול להיות? שמעתי פעם, או בשיעור שלך, או לא זוכר, שהחסד הכי גדול שהשם עשה איתנו זה הגבורה. כן, אבל זה אנחנו רוצים להבין את זה. אז אנחנו הרי תמיד, בשביל להסביר איזשהו עניין, אז אנחנו צריכים איזושהי דוגמה גשמית שימחיש לנו את העניין. חסד זה מידת הנתינה, השפעה. גבורה זה מידת הצמצום. כן? אתה עומד בגינה ומשקה, כן?
אתה עומד בגינה ומשקה, ואין זרם חזק. אז מה שיוצא מהצינור, לפי כוח הזרם, אז זה מה שאתה יכול לתת, כן? אבל שם יש לי איזה בקצה, יש לי שם איזה שפרח, אני רוצה שזה יגיע אליו, מה אני עושה? הוא מצמצם את הצינור. לוחץ על הצינור, אז פס. עליה, אין לי, אם הייתי יכול ללכת זה היה הרבה יותר פשוט. זה לא אמרת, זה אמרת עכשיו. זה צינור קצר. לא, זה לא אמר עכשיו. יש את הדוגמה שהבאת פעם עם מכלית מים במדבר. שמה? מכלית מים במדבר, זה לא צריך ללכת. יש לך, אתה צמא, ואתה מתייבש, והיא מגיעה מכלית של מים, אבל אין ברז, אתה לא יכול לשתות. תפתחו את השיבר הגדול, אתה קובע. אז נדרים ברז קטן, וזה הגבורה. אז זה מטפטף, אתה יכול לשתות. לא, אני כאן, למה הבאתי את הדוגמה עם הזה? כי כאן יש לך כאן איזו גינה קטנה, לא מה שיש לך מסביב, כן? אז לפעמים צריך להשקות אותה. אז הדרך, כאילו, אנחנו רוצים להבין בשכל איך ייתכן שמידת הגבורה נותנת יותר ממידת החסד. אז כשיש לי איזושהי השפעה מסוימת בצינור, אז אם אני נותן את ההשפעה כמו שיהיה זה ככה. אבל אם אני רוצה שזה יגיע רחוק, בריבוי, אז אני לוחץ על זה. משפריץ. משפריץ. שזה הפטנט, כלומר. אז אנחנו מבינים, זה לא שזה ההסבר, אבל אנחנו מבינים עכשיו באופן מוחשי מה שהוא כותב לנו, שההשפעה מצד הגבורות היא יותר נעלית מההשפעה שמצד החסדים. זה ברור, כבוד הרב. לא, אבל אני מוכן להמשיך לשמוע. אולי אני יש לך זמן, זה לא הבנת מה שדיברנו עכשיו. לא, דיברתי אליו, לא בסדר, לא מובן. הכל בסדר, שאני לא מבין, זה כנראה שאני קצת מטומטם, אבל חוץ מזה הכל בסדר. חס ושלום. טוב, הרב ממשיך, אין לנו ברירה. הרב אומר שההשפעה מצד הגבורות היא יותר נעלית מההשפעה שמצד החסד. עד כמה שאני מכיר את הרב, במשך הזמן זה מתחיל להיות פחות יותר. זה תמיד ככה. למה? עכשיו הוא מסביר לנו על פי חסידות. כי חסדים הם בטבע הקרירות. מה זה חסדים הם בטבע הקרירות? אז אנחנו יודעים שלכל אחד ואחד מהמידות, כן, יש איזושהי מקבילה בטבע. שתי המידות הראשיות זה חסד וגבורה. מהם העניינים בטבע שמאפיינים את שתי המידות האלה? חסד זה מים, השפעה. גבורה זה אש, צמצום. כי אש שורף, מחלה, מצמצם. היה לך עץ גדול כזה, שמת אותו בתוך האש, אפשר לך ככה קצת אפר. כלומר, חסד זה מים. גבורה זה אש. זה אומר לנו, כי חסדים הם בטבע הקרירות, טבע של המים. אתה רוצה להתקרר משהו, מתיז על עצמך, רצת 20 קילומטר, קצת מים וזהו. בטבע הקרירות, ולכן ההשפעה מהם היא בהגבלה. מה שאין כן הגבורות שהם בחמימות. ההשפעה מהם היא באופן של תגבורת ועד לריבוי בלי גבול. כן? להבדיל ממנו. מה? לא להבדיל מהרב. למה להבדיל? לא, אני הבנתי, אתה לא. בסדר. חס ושלום. אוקיי, לכן ההשפעה מהם היא באופן של תגבורת ועד לריבוי בלי גבול. לכן, כדי שנבין שזה באמת ככה, אנחנו רואים שכל העברית הולכת ככה. הנה עכשיו אנחנו נמצאים בהתחלה של החורף, כן? אנחנו
אומרים בתפילה, בקיץ אומרים משהו אחר בתפילה, ובחורף אומרים משהו אחר. ואומרים את זה בברכה של הגבורות. אתה גיבור לעולם השם, אתה עולם שיעה, כן, מוריד הטל ומשיב הרוח ומוריד הרשת. אומרים את זה בברכה של אתה גיבור, של הגבורות. איך קוראים לריבוי גשם? גבורות גשמים. נכון? אבל זה לא כתוב, זה אומרים. אומרים את זה, אבל זה מופיע בברכה של אתה גיבור. קוראים להשפעה חזקה של גשמים, גבורות גשמים. אז אנחנו רואים שהעניין של גבורות הוא, מהצד הזה של הגבורות, בא העניין של הריבוי בשפע רב. התגברות. כן? על פי זה מבואר שם, שדווקא יצחק, מה הייתה המידה של יצחק? אמרנו אברהם זה חסד, יצחק זה גבורה. שדווקא יצחק, שמידתו היא מידת הגבורה, הוא גם עבד את הקדוש ברוך הוא עם מידת הגבורה. כל אחד ואחד, יעקב עבד עם מידת התפארת. אברהם היה חסד, יצחק היה גבורה, ויעקב היה תפארת. עבד על כולם. חמודי, אנחנו כולנו ילדים שלו, אז כולנו עובדים על כולם. יעקב. כן, לא, זה לא חידוש, אנחנו כולנו עובדים על כולם, כי אנחנו ילדים שלו. שדווקא יצחק, שהמידה שלו מידת הגבורה, ברך, מה פירוש? שהשפיע ברכה, השפעה ליעקב, ברכות נעלות כאלה. ומה שמע מבשך שם, ויתן לך אלוקים מיטה לשמיים, משמני הארץ, ברוב דגן בתירוש, שלא מצינו ברכות כאלה, לא באברהם ולא ביעקב, רק אצל יצחק. כי יצחק הוא גבורה, ולכן הברכות של יצחק הם בריבוי גדול. אז עכשיו אנחנו מבינים, שאלנו שאלות, למה ויתן לך אלוקים? אלוקים זה מידת הצמצום, ההגבלה. י' כ' ו' כ' זה מידת ההשפעה, מידת החסד. למה אצל יצחק, כשהקדוש ברוך הוא ברך את יצחק, ולמה כשיצחק ברך את יעקב, השתמשו בשם אלוקים? כי הברכה משם אלוקים, ממידת הגבורה, פורצת כל גבול. בסדר? על פי זה יש לומר, פירוש הכתוב, ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוקים את יצחק בנו. כי כל הזמן שאברהם היה קיים, אז מידת החסד הייתה בעולם. אז הקדוש ברוך הוא לא יכל לעקוף את אברהם ולהשתמש במידה שלא שייכת לאברהם. כי אברהם היה אז הבעל הבית בעולם. כל זמן שאבות היו, הם בעלי הבתים בעולם, כן? אז כל זמן שאברהם היה קיים, מידת החסד שלטה בעולם, הקדוש ברוך הוא לא יכל לתת ברכה עם משהו אחר. כיוון שהקדוש ברוך הוא רצה לתת הרבה ברכות ליצחק, אז אחרי שנפטר אברהם, ומידת החסד התעלתה, ומידת הגבורה שלטה בעולם, אז הקדוש ברוך הוא נתן ליצחק את הברכות, עם שם אלוקי, כן? ובחיי אברהם, שהיה בחינת חסד, העיר בעולם בחינת החסד שלמעלה. אחרי מות אברהם, שאז הייתה הנהגה בעולם, כולל ההנהגה למעלה. כי אנחנו צריכים להבין שכל ההשפעות הן מלמעלה, אבל מי קובע מה יקרה למעלה? אנחנו. איפה זה מופיע? באיזה פסוק זה מופיע? דע מה למעלה? ממך. אנחנו אומרים דע מה למעלה ממך. תסתכל, תשמע, תיזהר, יש משהו מעליך, אתה צריך להיזהר להתנהג בהתאם. חסידות מסבירה, דע מה למעלה? ממך. כמו שאתה מתנהג כאן למטה, ככה הקדוש ברוך הוא מתנהג איתך. אתה נותן צדקה, הוא נותן לך צדקה. אתה מתנהג חס ושלום בהפך העניין, אז הקדוש ברוך הוא עושה איתך בהפך העניין. כמו שאתה... לא, בסדר. אני שמחתי שחייכת אליי. יש בקרקס, כן. כתוב, חוב דולר, תן מכה חזקה, תקבל הפתעה. מה זה הפתעה? זה קפיץ כזה. אתה
הוא נותן מכה, הוא מחזיר לך, זה בדיוק, מה שאתה עושה, זה חוזר בדיוק, זה לא על יד. אתה מקבל הפתעה, אתה מופתע מאוד כשאתה מקבל את זה בפרצוף. מסבסת הרבה דולרים. הרבה הפתעות כאלה. אוקיי. כולל ההנהגה למעלה על פי מידתו של יצחק גבורה. ואז נמשכו הברכות מהגבורות של שם אלוקים, שהן ברכות נעלות יותר מהברכות הנמשכות מהחסדים. למה זה ככה? למה זה ככה? למה כשאנחנו מדברים על שם אלוקים או על שם הוויה, כן? אז הוא אומר לנו שהברכות שנמשכות משם שמצד החסד הן פחות בריבוי מאשר הברכות שניתנות מצד ספירת האלוקים, מצד מידת האלוקים. למה? יש ערכי חסידות, דיברנו על זה כבר המון פעמים, אם אנחנו רוצים להגדיר את הקדוש ברוך הוא, אם אפשר חס ושלום להגדיר, אם אנחנו רוצים לתאר אותו, אז יש ביטוי בעברית שמסביר את העניין. מה הביטוי בעברית שמסביר את העניין? שהקדוש ברוך הוא נושא הפכים. זה בן אדם, זה מעבר ליכולת של בן אדם. כשאתה הולך לשם, אתה לא יכול ללכת לשם. כשאתה נותן, אתה לא יכול לקחת. כלומר, הקדוש ברוך הוא נושא הפכים, הוא יכול גם ללכת לשם, ובאותו רגע גם ללכת לשם. הוא יכול להיות כאן ויכול להיות שם, כן? הוא יכול לעשות דבר והיפוכו. מחיה מתים. אז תשאיר אותם בחיים, למה אתה צריך לחיות אותם, להמית אותם ואחרי זה לחיות אותם? כי אם אפשר לומר, המעלה האמיתית של האלוקות לגבינו, זה העניין שהוא נושא הפכים. שזה מעבר ליכולת של הבן אדם. אתה לא יכול גם לחשוב וגם לא לחשוב. הקדוש ברוך הוא לא מוגבל בשום דבר. הקדוש ברוך הוא נושא הפכים. ולכן, מכיוון שזה ככה, אז מהשם של מידת הדין בא ריבוי אלוקים, ומהשם של מידת החסד בא צמצום פחות. ברור. זהו. וצריך לדעת שהכל אבל נובע מאיתנו. דע מה למעלה ממך, שאיך שיהודי מתנהג כאן, ככה נפתחים לו השערים למעלה. זה הפטנט הכי טוב. אם מישהו בא בטענות, דפקת אותי, זה. הקדוש ברוך הוא אומר, תסתכל בראי, תבדוק מה עשית ותראה למה קיבלת. דע מה למעלה ממך. כל העניינים למעלה חוזרים אליך, כי אתה עשית אותם. ולאחרי מות אברהם, שאז הייתה הנהגה, כולל הנהגה שלמעלה, על פי מידתו של יצחק גבורה, נמשכו הברכות בעולם מהגבורות של שם אלוקים, שהן ברכות נעלות יותר מהברכות הנמשכות מהחסדים. וזהו גם הטעם שבברכת יצחק ליעקב כתיב וייתן לך האלוקים, שגם כשיצחק ברך את יעקב הוא גם כן אמר וייתן לך האלוקים, שההשפעה תהיה בריבוי ובתגבור. ובאמת אנחנו רואים כמה ילדים היו ליצחק, ואברהם שברך אותו היה מידת החסד, היו לו שניים. אברהם היו לו, אמרתי יצחק שניים. יצחק ועשיו. יעקב ועשיו. לא, יצחק וישמעאל. היו לו הרבה... אחר כך נודעו לו... אברהם ברך אותו. לאברהם מה היה? היה שניים, ישמעאל ויצחק. ואחר כך נודעו לו עוד שטיח שלהם של ילדים. למי? לאברהם. אבל זה לא נחשב. עכשיו זה עוד עניין. אנחנו מדברים, תקשיב,
אברהם בערך את יצחק, נולדו לו 2, כן. יעקב ועשיו, זהו, מידת החסד. ושיצחק בערך את יעקב, נולדו לו 12. נכון. זה דווקא בא במידת הגבורה. וכל ה-12 נולדו בבת אחת. 4 שנים, משהו כזה. זה דבר אחד. 4 שנים, 12 ילדים, מה אתה מדבר? ממי? ארבע נשים. 4 נשים היו. מה אתה רוצה? לא רוצה. יותר מזה אני לא רוצה. הלוואי עלינו. זהו, הנה שמעת, הלוואי עלינו. 4 שנים, כל שנה אחת, 3 שנים. 3 ילדים, כפול 4. טוב, בואו נלמד עוד קצת חבר'ה, ואחרי זה נתחיל להתוועד. עולה מניין, אפשר ללמוד. מה זה? עולה מניין. אתה יודע, זה נורא מעניין לגמרי. מה? הסיפור הזה מאוד מעניין עם ה-12 ילדים כל זה. למה אני חוזר על זה? כי כל פעם שמדברים על העניין הזה, החשבון הוא נורא פשוט. וכל שנה עם ילד פשוט, מכל אישה, זה הכל. אף אחד לא מתפעל מהכמות של ילדים. יש אחד בצפת, יש לה 19. אנחנו נתראה. וזה מבעל אחד מבעל אחד. ומאישה אחת. והיא לא בת 100. זה שיא. והיא לא בת 100. רגע, יש לה כבר 20 ומשהו. יש אחד בכפר חב"ד, כן. 20 ילדים, שני עושים. אחד נפטר ועוד כמה הפלות. דרך אגב, הפעלה זה לא... לא, אבל זה לוקח זמן להיקלט, להיריון. זה לא, דווקא מהר. אתה מהר מדבר מאוד, יותר ממה שאתה חושב. תסתכלו, רק הגענו לשם, לא, בסדר, לעניינים לא. האלה פתאום נעשה מעניין. כולנו הפכנו להיות... כולם משתתפים, לא, אנחנו גינקולוגים. מביאים דורות. כולנו גינקולוגים. טוב, בואו נקרא עוד קטע אחד. לא, אפילו לא את כולו, אבל כדי שנוכל להתוועד על זה. עוד ג' והנה הברכה שברך יצחק, מה הברכה? ויתן לך אלוקים. היא ברכה נעלית יותר מהברכה שבא בערך אלוקים את יצחק בנו. הוא אומר, יצחק קיבל ברכה מהקדוש ברוך הוא. ויצחק, עם אותו שם, ברך גם את הבן שלו. הוא אומר לנו שהברכה שיצחק ברך את הבן שלו, שהברכה שיצחק ברך את הבן שלו היא הרבה יותר נעלית מהברכה שהוא עצמו קיבל מהקדוש ברוך הוא. הברכה שהוא ברך את יעקב היא הרבה יותר נעלית מהברכה שהוא, יצחק עצמו, קיבל מהקדוש ברוך הוא. זה מה שהרבי הולך להסביר. אז הוא מסביר לנו כאן הביטוי, זה קצת מתמטיקה. הוא אומר לנו ככה. שברי הברכה שנתברך יצחק מאלוקים הייתה נמשכת לבניו של יצחק, גם אם הוא, יצחק עצמו לא היה מברך אותם. יצחק קיבל ברכה מהקדוש ברוך הוא. בסדר? נניח שלא היה מברך את הילדים שלו. אז מכיוון שהם הילדים שלו, אז הברכה הזאת הייתה עוברת לשני הילדים שלו. ליעקב ולעשיו. אני שוב קורא את זה. שהרי הברכה שנתברך יצחק מאלוקים הייתה נמשכת לבניו. גם אם הוא לא היה מברך אותם, גם אם יצחק לא היה מברך אותם. ככה. כי אם הקדוש ברוך הוא מברך בן אדם, אז עם כל הצאצאים שלו עד סוף כל הדורות. בסדר? וכמו שרש"י מפרש על הפסוק ויברך אלוקים את יצחק בנו, שהקדוש ברוך הוא בעצמו ברך את יצחק, כן? למה? למה הקדוש ברוך הוא היה צריך לברך את יצחק? בגלל שאברהם התיירא לברך את יצחק מפני שצפה את עשיו יצא ממנו. אברהם לא רצה לברך את יצחק. הוא ידע שליצחק יהיו שני בנים, אחד מהם זה עשיו, והוא ידע שאם הוא יברך את יצחק זה יעבור גם לשני הבנים, אז הוא לא רצה לברך אותו. בגלל עשיו. בגלל עשיו, בגלל שידע שיצא ממנו עשיו. כן? עכשיו, בלי הברכה שלו, אתה מבין מה עשיו עשה לנו במשך כל הדורות, כן? זה לא עד היום. אותו דבר כמו עם יצחק וישמעאל, כן? שאברהם מתיירא לברך את יצחק מפני שצפה את עשיו יוצא ממנו. ואז אמר אברהם לעצמו, יבוא בעל הברכות, הקדוש ברוך הוא, ויברך את אשר ייטב בעיניו. ובא הקדוש ברוך הוא וברך אותו, ברך את יצחק. למרות שחלק מהברכות המשיכו גם לעשיו, כן?
מזה מובן שכמו שאם היה אברהם מברך את יצחק, הייתה נמשכת הברכה גם לעשיו, גם אם לא היה מברכו, כמו כן הוא גם בנוגע לברכה שברך אלוקים את יצחק, שברכה הזו נמשכה מעצמה לשני בניו גם לעשיו. הקדוש ברוך הוא לקח על עצמו אחריות ואמר אני מברך אותו, ואנחנו מבינים שזה גם הלך לעשיו. ואנחנו באמת רואים, כן? וכל הזה. והברכה שברך יצחק וייתן לך אלוקים איתה לשמיים היא ברכה נעלית יותר. אבל יצחק הרי ברך את יעקב גם באופן פרטי. אז מה שהקדוש ברוך הוא ברך את יצחק זה הלך לשני הבנים שלו. אבל אחרי זה כשיצחק הלך ולקח את יעקב וברך אותו, נתן לו תוספת. תן לך אלוקים איתה לשמיים שמוני הארץ, כן? שזה למעשה הייתה ברכה לעשיו. שאולי הייתה צריכה להגיע לעשיו, אבל אנחנו מבינים שהכל מכוון לא, מלמעלה. היא הייתה אמורה להגיע לעשיו, אבל בגלל ההטיה. אנחנו צריכים להבין שזה לא סידר כאן עומד על בסיס של הטיות וסידורים. זו הייתה הטיה, מה לא? תקשיב. הייתה הטיה. אתה מבין שכמו שהוא האבא של הבנים שלו, וזה שהוא לא ראה את החיסרון בעשיו, זה לא הייתה מעלה. הוא לא ראה את החיסרון. לא ראה את החיסרון. אבל אשתו כן ראתה. ולכן היא סידרה את העניינים. אז זה לא הייתה הטעיה. היא ידעה, אתה מבין, היא הייתה הנשים. לא מגיע לו מלכתחילה. לא, אתה מבין, בגלל שהיא ידעה, אז אם היא הייתה אומרת, אוקיי, גם הוא בן שלו, שיברך אותו, אז כל הצרות שאנחנו עברנו היה פי כמה ככה. היא דאגה שזה יגיע ליעקב. מתוך אהבת יעקב, לא מתוך שנאת עשיו. כי הם לא יכולה לשנוא ילדים. אני לא אמרתי לשנוא. תקשיב רגע אחד. תקשיב, אנחנו לא מדברים כאן על שנאה או לא שנאה. היא פשוט אהבת יעקב יותר. אנחנו מדברים על אישה שרוח הקודש שלה הייתה יותר גדולה מבעלה, כמו שאברהם שאל את שרה אשתו, הנשים היו יותר נעלות גדולות מהבעלים שלהם בנביאות. והיא ידעה מה הולך לצאת מעשיו. והיא אמרה, והיא גם ידעה מה הולך לצאת מיעקב, והיא ידעה מה שהתרחש לאורך כל הדורות, כי הייתה נביאה. אז היא אמרה, אנחנו נדאג לכך שיעקב יקבל את הברכות שמגיעות לו, כדי שיוכל לגדל... שמגיעות לעשיו. שמגיעות לו. לא, שמגיעות לעשיו. זה היא ידעה ברוח הקודש שזה מגיע לו. היא ידעה, תקשיב, לכן אנחנו אומרים... לפי מה שהיה צריך להיות בעצם, אנחנו עשיו היה... כביכול, לא מה שהיה צריך להיות. הוא היה צריך לקבל. הוא לא היה צריך, אביב. הוא היה צריך, היא איתתה. אתה רוצה... תוך ראי. לא. זה אחד הדברים שאנחנו צריכים להבין, שאין טעויות בתורה. אין טעויות בכלל. ואין הטעיות וגם אין הטעיות בתורה. סיפרו לנו את הסיפור הזה כמו שהוא, אמרו לנו שהיא עשתה את כל התרגילים. בגלל שהיא ראתה ברוח הקודש, תשמע, מה שאנחנו עברנו בגלות, ומה שעברנו מישמעאל, ומה שעברנו מעשיו במשך כל הדורות, רבקה ראתה, צפתה ברוח הקודש. אז היא אמרה, אולי קצת נמתן שהילדים שלי, כלומר, עם ישראל שלי, שממני, יצא ממני, כן, שהוא התכלית של בריאת העולמות, לא יסבול כל כך. ולכן נדאג שיקבל את הברכות יעקב. צריך מאוד להיזהר, אנחנו משחקים איתם כאילו שהם היו בעלי יצרים ובעלי רצונות, והם... הם היו בעלי יצרים, בעלי רצונות, בדיוק כמונו. בוא, אתה יודע מה, ובדברים אחרים. אולי בדיוק כמוך, לא בדיוק כמוני, אני יודע, אני מכיר את עצמי, אני לא הייתי מייחס, לא לאברהם, לא ליצחק ולא ליעקב, לא את היצרים שלי ולא את הרצונות שלי. למה? במה הם היו שונים ממך? רגע, תקשיב. אני שואל, במה הם היו שונים? ומה הרבי שונה ממני? מה יותר טוב אתה ממני? לא שונה ממך. בטח שהוא שונה ממך. לא. חביב, אתה בעצמך, יש אנשים שאתה יודע, אולי בגלל שזה במתמטיקה או בפיזיקה או במדעים או באיזשהו עניין, שהם יותר נעלים ממך בתחום מסוים. אז כמו שיש נעלה בתחום מסוים, יש גם נעלה בכל המידות שלו, באותה מידה.
רבקה צפתה ברוח הקודש, זה כתוב ברש"י, זה לא שאני ממציא את זה. בסדר, שממנו יצא כזה צרה, והיא ידעה שעם ישראל יצא דווקא מיעקב, אז היא אמרה, את הברכות נדאג שיקבל יעקב, כדי שיוכל לשרוד את כל הגלות הארוכה הזאת עם כל הצרות של עשיו. זה הכל. אז היא לא התעתה, משום ש... זה מניפולציה. לא רוצה לקרוא לזה, אם נוח לך, אם נוח לך... אבל אני מקבל את זה ברצון, אני מקבל את זה מתוך חשיבה של אדם אינטליגנטי, שהבין וראה מה הולך להיות, מה הולך לקרות, עשה את מה שעשה כדי שזה לא יקרה. נכון. אבל אני לא רואה בזה שום דבר שלילי, זה לא שאני מדבר בזה. בסדר, בסדר. אני הדברים שלילי. אהלן וסהלן, בסדר, מקובל, מקובל. אנחנו רק מצרפים למקובל אצלך, שזה עניינים על פי שכל, אנחנו מצרפים לזה גם את העניין של רוח הקודש שהייתה בה. שהיא הייתה נביאה, והיא ראתה משהו, היא צפתה משהו הולך לקרות, וכדי שאנחנו לא ניכחד לגמרי בגלות, ובצרות, ובכל הצרות, זה הכל. והברכה שברך יצחק, וייתן לך אלוקים איתה לשמיים, היא ברכה נעלית יותר, ולכן היא דאגה שאותה ברכה נעלית יותר, שהיא אפילו לא מהקדוש ברוך הוא, אבל מיצחק היא תגיע למקום שצריכה להגיע ותפעל במשך כל אורך השנים, לאורך כל אורך הדורות. חבר'ה, עד כאן היום. אבל רק דבר אחד הגיע הזמן כבר. איך? הגיע הזמן כבר שזה ייגמר. נכון, אנחנו תקשיב. מתי זה ייגמר? האמת היא תקשיב. כבר על תל אביב יורד, מה הוא? אנחנו... אתה צוחק, אני לא יכול... תל אביב? כן. מה? הגיע לתל אביב. עכשיו התחילו לזוז. אתה רק החיזבאללה שיתחיל לזוז קצת גם. חבר'ה, אני לא... אתה יודע מה, אני לא... אז מתי גומרים את הבעיה? תקשיב. אבל אתה לא נבין, אתה לא יכול להגיד. אני אגיד, תקשיב, אני יכול להגיד לך כן. אני יכול להגיד לך כן. אנחנו לא יכולים, הרבי אסר עלינו לקרוא לה מהתקופה הזאת התחלת הגאולה. למה הוא אמר? אתה תופל. לא, סליחה, תוציאו רק את הבקבוק, זה לעיתים. מי שם את הבקבוק שם ברק? תוציא את זה משם בבקשה. שים על השולחן. סליחה. אני פשוט לא... מה שאנחנו צריכים להבין. איפה היינו? זהו, אני למדנו את החוץ. סימן שזה לא היה חשוב קודם. זה חשוב מאוד. החינוך הציוני שהלעיטו אותנו, לימד אותנו להסתכל כל דבר בהיגיון. יצחק בחיים לא ראה בן אדם רשע. אז הוא לא יודע אפילו מה זה. הוא מסתכל על עשיו, הוא לא מבין מה הוא רואה. רבקה נולדה איפה שהיא נולדה, אז היא מבין, היא יודעת, היא הסתכלה על עשיו והיא הבינה מה היא רואה לפניה. שאלת מתי כל זה ייגמר. כן. מה שרציתי להוסיף, תקשיב, מה שרציתי להוסיף למה שאז. הניתוח שלך הוא ניתוח נכון, אבל הוא על פי שכל. אנחנו צריכים להבין שמעבר לכל הדברים האלה, יש את העניין של רוח הקודש. שזה מעל השכל, שזה בכלל לא נתפס בשכל, אתה מבין? ולכן, אין לנו אפשרות אפילו להסביר את זה. היא צפתה ברוח הקודש והיא ידעה בדיוק מה שיקרה, וכדי למנוע מאיתנו פי כמה וכמה צרות ושמדות שהיו לנו, אז היא דאגה שהברכה תגיע ליעקב. כי בלבד עניינים של שכל שהיא ראתה והכירה והבינה ויצחק, כמו שאתה אמרת, כמו שאמר, שהוא לא ראה אדם רשע, אז הוא לא יכל להבחין שזה אדם רשע. הוא לא הכיר את הנושא, אבל היא הכירה, היא גדלה שמה, בתוך כל הגילויים של בית אביה, והיא הבינה וידעה את הדברים. אבל גם זה, רק לידיעה השכלית שלה, הייתה לה רוח הקודש. וכתוב שהאבות היו תפלים לאימהות ברוח הקודש. אברהם היה תפל לשרה בנביאות. רש"י כתוב את זה. היה תפל לשרה בנביאות. מה שהיא ראתה בנבואה, אברהם לא ראה. אמרת שאנשים היו יותר נביאות? שמה? כן. אמרת שאנשים הייתה נביאות גדולה יותר משהו. כן, ככה כתוב. מה המצב היום? בדיוק אותו דבר. מבחינת האינטואיציה של האישה ביחס לראות את החשבון בנק היום. אנחנו מדברים על דברים שכל העולם עומד עליהם. אנחנו צריכים לדעת שאני יכול להגיד רק משפט אחד,
שהעניין האחד והיחידי שמבדיל בינינו לבית הקדוש ברוך הוא חוץ בעניין הזה של נושא הפכים זה שהוא אין סוף ואנחנו מוגבלים. הוא אין סוף ואנחנו מוגבלים. אז אנחנו לא יכולים, לא שייך, אנחנו לא יכולים להמציא את התורה מחדש. כתוב לגבי חוכמה, כתוב בינה יתרה ניתנה באישה. בדרגה הזאת של בינה, בינה יתרה ניתנה באישה. אז זה, אתה מאמין בזה או לא מאמין בזה. אבל אנחנו רואים גם דבר נוסף, שכוח האין סוף זה דווקא באישה. כי כוח ההולדה זה אצלה. אבל מזה לקחת מכאן ולהשליך על העניין של נביאות, שהיום אנשים יותר נביאות, או שיש להם... לא, היום הם יותר מניפולטיביים. מה? נשים היום יותר מניפולטיביות מתקרבים. החשיבה שלהם שונה לחלוטין מהשאלה של גבר. אתה רואה אדום, אתה אומר זה אדום, הוא אומר לא, זה שחור. לא, באמת, זה היפוכו של דבר. ולא בהכרח הן תמיד צודקות, אבל הן עומדות על שלהם, אז אתה נכנע. אני רק רציתי להגיד לזה, הוא שאל אותי איך היום עם אנשים. אז אמרתי דבר אחד, להגיד לזכותם שכוח האינסוף טמון בהם. כמו שכוח האינסוף טמון באדמה, לא, טמון באדמה. באדמה שהיא מצמיחה, ואותו דבר האישה. שהיא מצמיחה עד אינסוף, כלומר, כוח הולדה לכוח האינסוף כאן אצלה. אישה גבר, לא עלינו, לא אישה. הוא הולך לאיבוד. יושבת אישה ולא גבר, היא פורחת. אני מתלוצץ, זה לא. זה בסדר. הן מנהלות את העסקים אתה מבין. הן עושות הכל יותר טוב. אתה יודע מה, לעצם, דבר פה מהיום. אין להם שום צורך בה, אתה יודע. שום צורך לחלוטין, ואני אגיד לך גם למה. בוא, אל תגיד לנו, תעזוב. למה? בסדר, כולם מבינים. למה הן מצליחות אותנו? תעזוב, נו. לא, לשם הן צריכות אותך. תסביר לי, למה? לעשות קידוש, מה זה משלמה? איזה קידוש? אני רוצה לעשות קידוש. להניח תפילין, להתפלל, תעזוב. לא, הן יודעות להתפלל. אישה עושה קידוש לבד, זה שום צור. תשמע, הן לא צריכות אותך היום לחלוטין. אישה חתומה להתחתן, נכנסתי לעשות קידוש לבד. היא עושה הכל יותר טוב ממך, היא חושבת יותר טוב ממך, אבל מה היא לא צריכה? תביאו את הדפים, מי שלא רוצה, היום אני לא רוצה להגיד שבו פרנו, תביאו את הדפים. היה לי פירן. הם מחסנים את כולם. משש פירן אותי בשיניים, הייתי מוסיף רובם של דקי זהב, זורק פנימה, והייתי טורפים אותה. מה שהגעתי למסקנה תראה ממה הוא נהנה. תראה ממה הוא נהנה. אז עברתי לדקי רודי, מזה אתה נהנה? אפשר לקבל שם זה. איזה? תסתכל. אחי. זה הדרך נפש, חפק כבר מאוד יותר, אני מכיר את כל המילים שיש לך. לא, זה עבר... יש פה מולים, ויש פה גופים, ויש פה סייפנים, ויש פה דולפין, ויש פה... דולמה? יש דולפין. דולפין? תראה לי דולפין. זה לא דולפין כמו שאתה יודע, זה דת שנקרא דולפין. זה דת של טרופים. המלוכים זה יהיה השלב הבא. אבל בשמה אתה צריך לך, אתה יודע איזה סיכון זה המלוכים. כל דג זה לא שקל. כל דג. בוא. אתה צריך עם נתן לי ללכת לעשות צביעה. חבל על הכסף. הוא הולך לחוץ לארץ עם פתק, שתהיה כבר יום. כבר עוד יפה. קובי, אתה רוצה להגיד שהוא השקיע פה 50,000? פה השקיע 50,000? כן? לא, לא, במיוחד דגים מלוכים. פה יש 15,000. אתה אומר להקרא לו כזה? לא. הוא כזה ל-5,000 שקלים. אתה אומר כל דקה 1,000 שקל. לא, מה שהוא רוצה לעשות.